מורכבות. ויהיו שניהם ערומים, ואדם ואשתו, ולא התבוששו. הכתוב כותב לנו את זה שחור על גבי לבן. חווה אוכלת מאותו פרי עץ גן העדן, ותפקחנה עיני שניהם. פתאום מאכילת הפרי הזאת נפל להם בלשון של ימינו האסימון. הם פתאום מגלים שהם עירומים. הם מגלים שהם עירומים, ותמה תקופת גן העדן לא רק בגלל החטא. ערב טוב לכולם. ימי הביניים, בתקופת הקרינולינות, כולנו ראינו את חלף עם הרוח קצת אחרי, בדורות הבאים, במאה ה-18, ה-19, איך ידעו אם אישה היא עשירה או ענייה? לא תאמינו. לפי הסרט, יש מאיתנו אולי כאלה שהלכו פעם עם איזה בגד, עם עצמות כאלה, וכמה זה כאב, תארו לכם, הם מכוחים, כדי לקבל גוף של בקבוק טמפו. רגע לפני סיום, אני רוצה קודם כל להודות לכם שבאתם. אני רוצה להודות כמובן גם לרחלי שתסיים איתנו עוד מעט בשיר, ולהודות באמת לכל מי שבא מקרוב ומרחוק. ולסיום, כמה מילים על בגדים. הורגת את חיי משחר עד ערב, גוזרת במספרי הזמן את מיטב שנותיי, ושבה לאחות קרעים בתפרים גסים. אולי, אולי הפעם תהה זו קטונת הפסים, מכסה טפחיים, מגלה טפח. האם יצר הרע עורב שם בפתח? מתפשטת, מתלבשת, מעיזה ונואשת, מקווה, מתביישת, מצפה וכובשת, נכנעת, שותקת, לוחשת. ואף שהמליצו לי חזליי, שלא רצוי וגם לא כדאי, מסתכלת בקנקאי בגד ותכשיט, ושבה להרוג לקטונת האור ההיא מבראשית. תודה שהייתם איתי. אנחנו נסיים לחיי הסמכות שהיו ושיהיו בבגדי הלבן של הכלה רחלי, בבקשה. סליחה, שכחתי את התפקיד שלי. בקיץ הזה תלבשי לבן, תחשבי מחשב ואירוע, אולי תקבלי מכתב אהבה, אולי נעשה בחירות. אני מקווה את זה תרשי, שאתה שווה ואירוע.